שלום לכם, אנחנו שמחים שאתם כאן. אהלן, אם תסתכלו סביבכם, תראו שבכל מקום יש מחשבים. טלפון חכם זה מחשב. מטוס נוסעים, לפחות 3 מחשבים. מחשבים קטנים במקרר, במזגן ובמכונת הכביסה. מסחר בבורסה, מחשבים מבצעים את כל ההחלטות. אפילו אם תפליגו בלב ים, בסירה שלכם יהיו מחשבים לניווט ולתקשורת. זה המצב היום, ואיפה נהיה בעוד 20 שנה? לאן עוד צפויים המחשבים להגיע? אנחנו יודעים למי ניתנה הנבואה, אך בכל זאת נסתכן. מכוניות אוטונומיות בלי שליטה אנושית, לבוש חכם שמטריע על התקפי לב, רובוטים שמבצעים עבורנו את כל מלאכות הבית, כולל קיפול כביסה. רובוטים אחרים שעושים עבודות מסוכנות במקום בני אדם. יכול מאוד להיות שמחשבים יחליפו כמעט לגמרי את הרופאים במתן אבחון רפואי. נראה שהשימוש במחשבים רק יגבר והם יתפשטו לעוד ועוד תחומים. יש אפילו דיונים בשאלה האם מחשבים יחליפו אותנו, בני האדם, בעתיד. אז מחשבים הופכים יותר ויותר לחלק מהחיים שלנו. אם נבין מה קורה בתוכם, מתחת למכסה המנוע, ואיך להפעיל אותם, נוכל להתנהל טוב יותר בעולם המודרני. כולנו שומעים מושגים כמו ביטים, אלגוריתמים, סייבר, תוכנה, חומרה, שפות תכנות, פיקסלים ועוד. אבל לא כולנו יודעים מה המשמעות של כל המילים האלה. אנחנו מזמינים אתכם למסע מרתק שבסופו המושגים האלו יהיו לכם ברורים יותר. תוכלו אפילו לכתוב בעצמכם תוכניות מחשב פשוטות ולהריץ אותן על המחשב שלכם. לא סתם תוכניות בשפת התכנות הפופולרית פייתון שנפוצה מאוד כיום באוניברסיטאות ובתעשיית ההייטק. אנחנו רוצים לפתוח לכם חלון לעולם מדעי המחשב, ובסיומו אתם תחליטו לאן תוביל אתכם הדרך. אני בני שור, פרופסור למדעי המחשב באוניברסיטת תל אביב. אני מלמד וחוקר בתחום מדעי המחשב כבר כ-35 שנה. התחלתי בלימודי הדוקטורט במדעי המחשב ב-MIT ב-1981, ומאז זה תחום העבודה והעניין העיקרי שלי. מאז שנת 2001 אני חבר סגל בבית הספר למדעי המחשב באוניברסיטת תל אביב. אני עוסק במחקר, מנחה תלמידים לתארים מתקדמים וגם מלמד. אני אוהב ללמד ומשקיע לא מעט בבניית קורסים. ואיך אתה, אדוני, קשור למדעי המחשב? איך אני קשור למדעי המחשב? שמי אמיר רובינשטיין. אני דוקטור ומרצה למדעי המחשב באוניברסיטת תל אביב. התחלתי את לימודי התואר הראשון שלי בטכניון בשנת 2000. לא היה לי שום רקע במדעי המחשב. למעשה, לא בדיוק ידעתי מה אני מתחיל ללמוד. לאט לאט גיליתי עולם מופלא, שעוסק בפתרון בעיות בכל מיני צורות מתוחכמות ויצירתיות, והתאהבתי. כיום אני מלמד קורסים במדעי המחשב, ומנסה להראות את היופי שבתחום גם לסטודנטים שלי. בשנים האחרונות עסקנו בהנגשת תחום מדעי המחשב לאוכלוסיות שונות. שנינו מאמינים שכמעט כל אחד ואחת מכם יכול ללמוד את תחום מדעי המחשב, גם אם אין לכם רקע בתחום וגם אם אתם ממש לא טכנולוגיים. מתוך הניסיון שלנו ראינו שאנשים שלומדים את התחום מרגישים בטוחים יותר בעולם הטכנולוגי, ולא מעט מהם מעוניינים להמשיך ולהעמיק את הידע בתחום. כדי שהידע והרעיונות האלו יגיעו ללומדות וללומדים מכל רחבי הארץ, בנינו יחד את הקורס המקוון הזה. אגב, יש גם כתוביות בערבית, כך שהקורס יהיה נגיש גם לתלמידות ותלמידים מהמגזר הערבי. אז מה נלמד בקורס? נכיר רעיונות ומושגים מתחום מדעי המחשב, כמו ביטים, פיקסלים ואלגוריתמים, מיון, חיפוש ועוד. נושא שני הוא כתיבת תוכניות מחשב פשוטות בשפת פייתון. משתנים, משפטי תנאי, לולאות ושילוב כולם לתוכניות עובדות. ונושא שלישי הוא מה שנקרא חשיבה חישובית. לפני שכותבים תוכנית לפתרון בעיה במחשב, צריך לחשוב איך לגשת לבעיה ואיך לפתור אותה כך שתהיה מובנת למחשב. השקענו מאמצים לא מבוטלים כדי שהשיעורים בכלל, בקטעי הוידאו בפרט, יעוררו עניין. אבל כדי להצליח בקורס ולהפיק ממנו הרבה ככל האפשר, צפייה פסיבית בוידאו פשוט לא תספיק. בצמוד לכל קטע שאנו מציגים יש שאלות הבנה. חשוב לענות עליהן. לא נורא אם לא מצליחים בפעם ראשונה, אבל חשוב לנסות פעם נוספת ואולי אפילו פעם שלישית. אחת ממטרות הקורס היא השגת מיומנות בסיסית בשפת התכנות בה אנחנו משתמשים, פייתון. אי אפשר ללמוד לכתוב תוכניות מחשב בלי לעבוד עם המקלדת, להריץ קטעי קוד שאנחנו נספק או לכתוב בעצמכם תוכניות קצרות בפייתון. זה בהחלט מאתגר ודורש מאמץ. אבל אם לא תכתבו תוכניות מחשב בעצמכם, מה שדורש לא מעט שעות תרגול בכל שבוע, תפיקו מעט מאוד מהקורס. קשה להתקדם בקורס בלי הבסיס. קשה, אבל רגע, זה אפשרי.
לימדנו כבר בהצלחה מאות ואלפי תלמידות ותלמידים, ואנחנו בטוחים שגם אתם יכולים. אנחנו נלווה אתכם לאורך הקורס בסרטוני הוידאו שבהם הכנו הדגמות מוחשיות לחלק גדול מהרעיונות, בסרטוני הסבר שבנינו על כל קטע של כתיבת קוד, וביחידות הטקסט. יש לכם גם מגוון תרגולים ברמות קושי עולות שיעזרו לכם להתמודד עם התוכן וגם בחנים ומבחנים. חשוב לנו שתדעו שכל מי שכותב תוכניות מחשב נתקל בקשיים. גם אנחנו נתקלנו בקשיים. התוכנית לא תמיד עושה מה שהתכוונתם שתעשה, או בכלל נתקע. אל תדאגו, אנחנו נלמד אתכם איך מתמודדים עם קשיים כאלה. כשמצליחים בסוף זה מאוד מספק. אם תתעקשו, תצליחו. בהמשך השיעור הזה נציץ לקרביים של המחשב. נבין מה הם ביטים, נכתוב קוד מחשב בסיסי, ונלמד מה הם מספרים בינאריים. מוכנים? אז בואו נצא לדרך.